היי, בקשר לעזות הגז, ישנם טיעונים משכנעים מכאן ומכאן ואני לא יודע מספיק, אז לא אדבר על האסדות עצמן. מה שאני כן מדבר עליו זה הדברים שיעזרו להרגיע את הדיון. אחד, צריך שקיפות. זאת אומרת שכל דבר שנכנס לתוך האסדות האלה, מבחינת חומרה, מבחינת ידע, צריך להיות חשוף לציבור. כן, סודות עסקיים, מדובר כאן בסודות עסקיים עם המדינה. לא נכנס כאן, סורי. אנחנו צריכים לדעת הכל, כי הכסף של כל אחד ואחד מהאזרחים שלנו הולך לזה. אז שקיפות. לא רוצים להראות לנו שקיפות שמעידה על כך בין אם כן או לא הנרטיב שמציגים לנו מוצדק, זה מעיד בנו משהו בפני עצמו. דבר שני, עוד לפני כל הדבר הזה היינו צריכים לוודא על מידה מסוימת של תגמול במקרה וכתוצאה מרשלנות או פגם שהם ידעו עליו ולא ניסו למנוע אותו, הם יצטרכו לשלם בחזרה למדינה פי 10 על כל מה שיצא מכיסו של אזרח ישראלי לתוך הפרויקט. זה אומר כספי מיסים, וזה אומר כל שאר הישויות הישראליות שהיו בעניין. לא אוהבים את זה? לא נורא. ככה זה. זאת הדרך היחידה שהדבר הזה לא יהפוך למשהו בלתי אפשרי לתיקון.